עבודת השם, מאמר ד' תשמ"ה בכתבי הרבש. המאמר נקרא אלה תולדות נוח. אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו. את האלוהים יתהלך נוח. ופרש רש"י, ללמדך שעיקר תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים. עד כאן לשונו. שרש"י מתרץ מדוע כאשר אומר אלה תולדות נוח אינו אומר שמות בניו. היה צריך לומר את השמות של הבנים שלו, דהיינו שם, חם ויפת. ומדוע אומר אלה תולדות נוח? נוח איש צדיק. על זה הוא מתרץ, משום שעיקר תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים. בדורותיו, פרש רש"י, יש מרבותינו דורשים אותו לשבח. איך הם דורשים אותו לשבח? כל שכן שילו היה בדורו של צדיקים, היה צדיק יותר. ויש שדורשים אותו לגנאי, ואילו היה בדורו של אברהם, לא היה נחשב לכלום. עד כאן לשון. איך פרש את האלוקים יתהלך נוח? פרש רש"י, באברהם הוא אומר אשר התהלכתי לפניו. נוח היה צריך סעד לתומכו, לכן כתוב את האלוקים יתהלך נוח. אבל אברהם היה מתחזק ומהלך בצדקו מאליו. עד כאן לשון. אז איתי הביא לנו מובאות מנוח, מהפסוק הראשון של פרשת נוח, וכן את פירוש רש"י על העניין. אומנם יש הרבה פירושים בחיצוניות, אבל כמובן שלא כל כך מעניין אותנו המצב הכרונולוגי של ההיסטוריה ורצף המאורעות כזה או אחר באשר יהיה, אלא מה שלענייננו דרך עבודת השם שאדם צריך לעשות כדי להתקרב לבוראו ולהידבק בו. אי לכך אומר הרבש, לבאר כל העניין בדרך העבודה. צריכים לדעת כמה מושגים שמעבירים אותנו ממחשבה חיצונית למחשבה פנימית, ועל זו הדרך צריכים להתרגל לחשוב כאשר מתבוננים בדברי תורה. צריכים לדעת שאב ובן וכן אבות ותולדות הם עניין סיבה ומסובב. כדרך העולם הוא, כשאדם עושה איזה מעשה הוא בטוח שמהמעשה הזה ייוולד איזה דבר, דהיינו תהיה תוצאה למעשה. למשל, כאשר האדם הולך לעבוד באיזה בית חרושת, אז הוא רוצה שעל ידי המעשים שלו תיוולד לו משכורת שיוכל לפרנס את עצמו מזה. נמצא שהאב היא היגיעה והתולדה היא הפרנסה, היא לפחות התולדה המקווה כתוצאה מהמעשה של ללכת לעבוד בבית החרושת. או עוד דוגמה, כאשר האדם לומד איזו חוכמה, זה נקרא אב, זה סיבה.
מעשה. רוצה להוליד מזה תולדה. אז הוא רוצה להשיג על ידי זה תואר חכם וכדומה, כפי הרצוי לו מלימוד החוכמה. שכל מה שהאדם עושה הוא רק בכדי לראות תולדות מהמעשים שלו. יש גם כאלה שעושים סתם מעשים בלי לרצות לראות תולדות, אבל זה רק מישהו שדעתו משובשת עליו. אילה זאת, כשאדם עוסק בתורה ומצוות, בטח הוא רוצה שיוולדו לו איזה תולדות מהמעשים שלו, אחרת למה הוא עושה תורה ומצוות? מה זאת אומרת שלעשות תורה ומצוות נקרא אב? מה נקרא הבן של עשיית תורה ומצוות? אותו דבר שאני רוצה שיוולד לי ממה שעשיתי תורה ומצוות. למשל, בן אדם מניח תפילין, חושב, מה אני רוצה שיוולד לי מכך שהנחתי תפילין? מה שיוולד לי זה הבן המקווה, התולדה המקווה. יוצא מהדוגמאות האלו שאב ובן זה לא כפי שאנחנו מכירים בעולם הגשמי, בתפיסה של חמשת החושים שלנו, שאב ובן זה אבא שהוליד בן רגיל כמו שאנחנו מכירים במשפחה. ובזוהר הקדוש, הקדמת ספר הזוהר דף קוף פי דלת, עוד קוף פי תת, ובסולם עוד קוף צדי, כתוב, וזה של לשונו. העירה מפורשת לשלוש בחינות. שתיים מהם אין בהם שורש כראוי, ואחת היא שורש העירה. יש אדם שירא מהקדוש ברוך הוא בשביל שיחיו בניו ולא ימותו, או ירא מעונש גופו או מעונש כספו, ועל כן הוא ירא אותו תמיד. נמצא שהעירה שהוא ירא מהקדוש ברוך הוא לא שם אותה לשורש, כי תועלת עצמו היא השורש והעירה היא תולדה ממנה. ויש אדם הירא מהקדוש ברוך הוא משום שירא מעונש העולם ההוא או מעונש של הגיהינום. שתי מיני העירות האלו, דהיינו העירה מעונש עולם הזה והעירה מעונש עולם הבא, אינן עיקר העירה ושורשה. עירה שהיא עיקר הוא שאדם ירא מפני אדונו משום שהוא רב ושליט. העיקר והשורש של כל העולמות והכל נחשב כעין לפניו. עד כאן לשון. יוצא מכך שכל מי שמבסס את תורתו על היראה שהיא מפת שיקבל שכר בעולם הזה או בעולם הבא, או פוחד מהעונש בעולם הזה או בעולם הבא, אין זה שורש אמיתי ליראה ועבודת השם. השורש הנכון נקרא יראת הרוממות, שמגדיל את הבורא, וכל מה שרוצה לעבוד את הבורא זה מפת שקטן מתבטל בפני גדול. זה גם מראה לנו למה מי שגאוותן תמיד רוצה להקטין את השני שלידו. למה? בזה הוא רוצה לראות את עצמו גדול. נמצא לפי הנעל שמעבודה שאדם מייגע את עצמו, שנקראת בחינת אב, שלמדנו שהמעשה זה אב, הוא רוצה לראות תולדות מעבודתו שנקראות פרי מעשיו. ויש לראות כאן ג' מיני תולדות. א', מהמעשים. מה אתה רוצה שיוולד מהמעשים שלך? שכר בעולם הזה, דהיינו שיחיו בנה ויצר בפרנסה וכדומה. ב', שכר בעולם הבא. ג', בגין דיור רב ושליט, שפירושו שכל התולדות שהוא מקווה הן שיוכל לראות את גדולתו של הבורא, ובשל כך יוכל להשפיע נחת רוח לקדוש ברוך הוא
וכל כולו יהיה בטל בפני הקדוש ברוך הוא, כקטן בפני גדול. היוצא מהנעל, שיש עניין תולדות הנקראים מעשים טובים, שעניין טוב נקרא להשפיע להשם, כמו שכתוב בתהילים ממהי, רחש ליבי דבר טוב, אומר אני מעשי למלך. מה הטוב שיש לי בלב, אם כבר התגנב לליבי או התגנבה לליבי איזו הרגשה של טוב, מה הביטוי של זה? שנהיה לי רצון, האני האמיתי שלי מה אומר? מעשי למלך. כך אדם יכול לבדוק אם הוא טוב או לא טוב. לא פעם אנחנו שואלים את עצמנו, איך אני יודע שאני באמת תקרנתי את עצמי? אומר הנה סימן. אם רכש לבך דבר טוב, מה הלב שלך צריך לומר? מעשי למלך. שפירושו שהוא רוצה שכל מעשיו שהוא עושה יהיו לקדוש ברוך הוא. וזה נקרא מעשים טובים. האם מעשים טובים זה לא מה שעוזר לזולת? לא. מה באמת? לא, לא. מה זה מעשים טובים? אם אתה עוזר לזולת, זה נותן לך מקום יותר טוב כדי לעשות את מה שהבורא רוצה ממך. זה רק מקום כדי להתקשר לבורא. ולתאר את עצמו אם לא רוצה שום שכר. בכל השכר שהוא מקווה, הוא רק שתהיה לו היכולת לעשות מעשים שישמשו את בורו, שיעשו לו נחת רוח. בלי שום תמורה עבור יגיעתו. זאת אומרת, שהשכר שלו הוא בזה שיתנו לו את המתנה הזו, שתהיה לו היכולת לעשות מעשים רק לתועלת הבורא, ולא תהיה מעורבות מעורבת שם שום כוונה לתועלת עצמו. זה השכר שלו, שבשביל זה הוא עוסק בתורה ומצוות. למעשים טובים כאלה הוא מצפה שישיג על ידי יגיעתו, שעל זה אמרו בקידוש דף למד, בראתי יצר הרע שהוא הרצון לקבל עם צורה שבעל מנת לקבל, בראתי לו תורה תבלין. לפי זה יוצא שאצל הצדיקים מי שהולך על פי החוקים האלה, כפי שרבי שמעון בר יוחאי מביא לנו בהקדמת ספר הזוהר בעוד קופצדי, שהעירה היא עירת הרוממות, וממילא ממנה נגזר שכל מה שאני רוצה שתהיה תולדה מהמעשים שלי, שיהיו מעשי למלך. רוצה שאצל צדיקים מהן התולדות שלהם? מעשים טובים. זאת אומרת המסובב שיוצא מהסיבה, שהסיבה היא היגיעה בתורה ומצוות. אצל שאר אנשים התוצאה של הסיבה, זאת אומרת מה הם רוצים להשיג כתוצאה מהמעשה שהוא הסיבה, הן שכר עולם הזה או שכר עולם הבא. מה שאין כן צדיקים, המשובב שלהם מהסיבה שהוא אב שלהם שמוליד תולדות, הם רק מעשים טובים, שזהו כל השכר המקווה להם, שיוכלו לעשות תחת רוח לקדוש ברוך הוא. וזה שמפרש רש"י שעיקר תולדותיהם של צדיקים הם מעשים טובים, וזה מכונה שכל המעשים שלהם יהיו בעל מנת להשפיע נחת רוח לקדוש ברוך הוא. למה הוא אומר שהתולדות הם מעשים טובים? למה הוא לא אומר כוונת הלב, או להרגיש אהבה בלב?
יש לו שינוי בכוונה. מעשה נקרא כלים, מעשים טובים נקראים כלים די השפעה, כפי שאמרו במעמד הר סיני, נעשה ונשמע. עשייה, כוונה, נעשה כלים די השפעה. ולכן מה שאני רוצה שיצא ממעשיי זה מעשים טובים, שכל הרצון שלי לעשות הרתוח לבורש, זה נקרא כלים די השפעה, שזה התיקון של האדם. למה עושה מעשים? כדי לתקן את רצונותיו שיהיו בהם מנת להשפיע, לחתוח לבורא, וזה נקרא כלים די השפעה.